הטמפרה זו טכניקה ישנה. בסיס זה, כשהוא מעורבב באבקה לבנה, יוצר צבע זוהר, צבע המאיר את השכבות הבאות כשהוא משמש כשכבה הראשונה. זו סצנת לילה. עם הטמפרה הלבנה, אני מוציא את האורות מהרקע החשוך. מפעם לפעם אני מתחיל לפי הטבע. הטבע מקרין, ואני כצייר חייב להעביר קרינה זו לבת על ידי הכלים שלי, על ידי אמצעי ביטוי של צייר. תוך כדי עבודה הופך הטבע למראה, לחזון. חזון כמו עולם אחר, עולם חבוי, עולם מופשט, כמו במוזיקה. חזון זו מילה חשודה רבת פנים. אני משתמש בה בלית ברירה. כי איני מוצא מילה אחרת. הצייר חייב להעביר את המציאות הרגילה לבלתי מוכר, לבלתי צפוי, כיוון שבעקבות המגע היומיומי עם אנשים ודברים, אנו מאבדים את הרושם הראשוני, מאבדים את עוצמת ההפתעה שבמבט הראשון. בא אמן ומשליך אותנו מחדש למוזר, מחסיר אותנו להתרשמות הראשונה, לחזון. Thank you.
הרעיון של הטריפטיק עלה במחשבתי בקורי, ויהי ערב, ויהי בוקר בספר בראשית. בכל יום חדש, בכל בוקר, נוצר העולם מחדש. אך בירושימה, עולם נחרף בשנייה אחת. לבת הראשון, ויהי ערב, קראתי נוקטורנו. זהו ערב תוסס חיים, מואר בניונים, בשלטי פרסום. הבד השני נקרא 8:15 בבוקר. רגע הרי אסון, רגע גורלי. גורלי לכל האנושות. אני חופשי רק בדמיון. במציאות אינני חופשי. הייתי בבאוהאוס, תלמידו של פול קליי. קליי עשה עליי רושם עמוק, הייתה לו השפעה עצומה עליי, ועד עכשיו הוא עמי. פול קליי תמיד העביר את המציאות לתחום אחר, לתחום רוחני, דמיוני, והוא עזר לי בכך למצוא את דרכי, את הדרך לדמיוני, למופשט. מדוע הצורה הזו נולדה? אינני יודע. הבת כתמי הצבע קוראים ליד שלי, מזמינים את ידי.
זוהי שיחה ביני לבין הבב. הבת שואף לצורות וצבעים, וידי עונה, מגישה. זהו קשר ולא מילים. התייחדות בין שתי ישויות. התייחדות אילמת, סודית. זה אולי אותו הסוד כמו סוד החיים. סוד הלידה של ילד. צורות אלה, הצהובות ירוקות, אינן מבטאות את העיר ההרוסה, אלא את ההרס עצמו. אין לי עניין לצייר עיר הרוסה באופן ריאליסטי. אני רוצה לבטא את ההרס על ידי מכות הזאת של המכחול. על התמונה, לדבר לדמיון. צורה זו, אדומה סגלגלה, היא הביטוי לעוצמה הרצחנית העוקרת בשנייה אחת את כל צורות החיים. לפצצה אטומית אין צורה כזו, אין צבע כזה. פצצה אטומית דומה בעצם לפרח לבן, לפטריה לבנה. בספר בראשית, אלוהים אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. בצלמנו? הרי אין כל צלם לאלוהים. אך כפי שהוא אלוהים בורא, בורא את העולם, כך גם עלינו לברוא. גם אם איננו יכולים לברוא, אלא רק עולמות קטנים, עולמות מיקרוסקופיים, אנחנו חייבים לברוא.
אנחנו חייבים לברוא. זה הדבר היחיד המבדיל אותנו מהחיות. זה הדמיון היחיד בינינו לבין צלם אלוהים. ברגע הפיצוץ ישב אדם על מדרגות של בנק. הקרינה הטביעה לתמיד את צילו על הקיר. לבת השלישי הענקתי את השם הצל, רקפיים גורלי.